היום מוגש כתב אישום כנגד 7 חשודים בגין 11 אירועים של גנבות רכב מכלל שכונות ירושלים. אחרי חקירה סמויה שנמשכה זמן מה, במערב של המשטרה נתפסה החוליה על חם, נעצרו 3 חשודים שניסו לגנוב רכב. בעקבות החקירה הגענו לחשודים נוספים. מדובר בכנופיה מאורגנת שהייתה יוצאת בהרכבים שונים, תוך כדי שהם מנסים לגנוב מספר רכבים במקביל ולא רק להסתפק ברכב אחד ולהעביר אותו דרך המחסומים. בחקירה מאומצת של היחידה ללוחמה בפשיעה יחד עם תחנת עוז הגענו לכלל המעורבים ושיטת הפעולה שלהם, והיום הוגש כתב האישום.